כמובן שאת התוכנית הזאת אנחנו נפתח עם ראש הממשלה והרמטכ"ל לשעבר אהוד ברק. שלום, שלום לך. ערב טוב. אז אתה יודע, בדרך כלל כשאני שואלת אותך מה שלומך, אז אתה אומר לי בסדר, אישית בסדר, אישית לאומית. על הפנים. על אבל הפנים. עכשיו גם על, על הלאומית זה גם כן יהיה הרבה יותר טוב. אז, אז באמת בוא נתחיל, אם אתה אומר, אם הלאומית יהיה יותר טוב, ממה שאתה רואה עד עכשיו, ניכנס, איך אומרים, ישר לעניינים, מה שאתה רואה עד עכשיו, תפקוד של הממשלה, הוא נכון, הוא לא נכון, הוא טוב, הוא לא טוב, או שאולי יותר מדי התעסקויות בדברים שלא צריך להתעסק בהם. אני חושב שהוא נכון, הוא טוב, הוא מרענן לראות ממשלה שיש בה, היא ממשלה מאוד מגוונת, בנויה, לא היה תקדים לממשלה כזאת רחבה. במובן מסוים, נתניהו, בניסיונות ההיחלצות שלו, שהביאו אותו לקשר לחיזור כמעט אלים אחרי רם, הכשיר אותם גם לממשלה כזאת, אז ממשלה פרוסה רחב מאוד. ובאופן טבעי יש שם עמדות שונות בכל נושא. אני חושב שזה מה שאנחנו רואים, תופעה טבעית, נכונה. אנשים מנסים לבטא את דעתם, בסוף מתכנסים, מרימים אצבעות, מחליטים, האחריות הקולקטיבית מחייבת כולם. אנשים נוטים לשכוח מה היה לנו בעבר. היה לנו בעבר דבר הזוי, הזוי. לא היה שום דיון ושום דבר. לפעמים יוצאים מקבינט, שרים מורטים את השעות, אומרים, לא דנים שם על קורונה. דנים שם על איך לאפשר לראש הממשלה חוקי חירום שיאפשרו לו להיחלץ מהמשפט, ואיך לעצור את ההפגנות. היו לנו ימים מאוד קשים. החבורה הזאת מסביב לנתניהו, שמצהירה על ערכיה ככסף, כוח וכבוד, החבורה הזאת היא הייתה מסוכנת המדינה, וזה נכון, בתקשורת היום, הערוצים אחרים, פתאום יש שימום, אין את הטראפיק הזה שנוצר מהרעש האינסופי של הפקרויות של נתניהו. ולכן אני חושב שאנחנו במצב טוב, ויקח עוד קצת זמן, תראי, הצליחו להתמודד עם הקורונה, הם הצליחו להעביר את התקציב, עשו את החיסון, את הבוסטר, מתעסקים היום עם החוקים, מעבירים, מתחילים להעביר את החוקים. אני חושב שהם בסדר. אילו עוד היו עושים שני דברים, מעבירים יד את החוק למניעת מצב שאדם שנשם בשוחד, מרמה, הפרת אמונים, יכול להקים לנו ממשלה. מעבירים את החוק הזה ופותחים או מכריזים על ועדת חקירה לעניין הצוללות וכלי השייט, היינו ממש, אני הייתי נותן לציון 10. אז בוא באמת, לפני שאנחנו נכנסים באמת לעומקם של הדברים, אני לא צריכה להגיד לך על כל ההסתה שמשתוללת בתקופה האחרונה. לא מזמן ציינו 26 שנים להירצחו של ראש הממשלה יצחק רבין, זכרו לברכה. אני רגע רוצה להראות לך מקבץ מהדברים שחווינו, ונמשיך לדבר על זה. כסף לשהידים יש! לחיילי צבא ההגנה לישראל אין! איך המדינה היהודית נוזלת לנו מבין האצבעות לטובת החמאס ולטובת מר בנט המגלומן! השקרן! הגנב! ברמאות גנב את השלטון ויושב עם שמאל קיצוני ומגשים את כל הפנטזיות הסוטות, הרטובות והדוחות של השמאל החולני במדינת ישראל. שהאנשים האלה היו גרועים יותר מהאויבים שלנו. וכל מחבליה בהנהגת מנסור עבאס ואחמד טיבי. לא נכנע לטרור! לא נכנע לשמאל, לא נכנע למנסור עבאס, שלוקח כסף והורג את החיילים שלנו. ישראל מתאבדת. זו פעם ראשונה שאני רואה שכלבים נותנים משהו לחתולים. אפשר לומר, לאמר לשבחם שהם הורגים את כולם, את החיילים, את הקשישים, את הסכנים, את הנכים, אין כלום. הוא לקח בוחרי ימין וגנב מהם את הקולות והעביר את זה לשמאל. ולכן הוא בגד במדינת ישראל. אפשר לגרש בשני אופנים. אפשר לגרש בגט קריטות, אפשר לגרש במיטה כשמישהו מת. אם אנחנו מדברים על הנושא הפוליטי, אם בנט לא צריך גט קריטות, שום דבר, הוא ייעלם. כשאומר משה גפני, הוא ייעלם. לא יודע, ייעלם, אף אחד לא נעלם מהבל פה של, אפילו של משה גפני. מה שאנחנו רואים פה זה מסע הסתה מאורגן. בחור עיתונאי בשם און עזריאל, ברשתות, פרסם תחקיר, פורט.
שמתאר את מסע הסתה הזה של נתניהו במטרה להכשיל את התקציב. נתניהו הוא לא טיפש, הוא מבין היטב שברגע שעובר התקציב ועבר התקציב, הממשלה הזאת היא יציבה לשנה, לשנתיים, לשלוש, לא ברור כמה יאיר לפיד שראינו כרגע במסך יהיה באמת ראש ממשלה בשלב מסוים, והדבר הזה מכניס אותו למצוקה גדולה, והוא לכן ארגן את כל ההסתה הזאת. עכשיו, זה, לי כל ההסתה הזאת מזכירה מה היה, לא רק מה שהיה לפני 26 שנה, אלא גם מה היה קורה אילו היה לנו את נתניהו בשלטון. הרי אחד מהשופרים, מלחכי הפינקאי, אלה היה נעשה למפקד גלי צהל, אחת ממלכות הביבים האלה שצועקות פה במיקרופונים, הייתה נהפכת ליושב ראש מועצת הרשות השנייה, והטון שמשתמע מהאנשים האלה, שכל אחד מהם לפי דתי יבוא זמן בעתיד, שתקל אחורה ולא יוכל להסביר לעצמו, לילדים שלו, איך הוא נגרר בעקבות שם, שמנסה בסך הכל להציל את עצמו, לבורות כאלה של התנהגות שהיא מבזה כל איש ציבור, אני לא מדבר על הביזוי של הכנסת. אז לכן אני חושב שגם בזה, הצד הגרוע זה מה שקורה עם נתניהו, איש נואש שמרגיש שהוא במדרון, והוא לא יעצור בשום רמזור, הוא לא ייבהל משום דבר, וקאט, של כוח, כסף וכבוד, צריכה באמת להיות מוסרת מהדר. בעיניי זה רק מחזק את הצורך לסלק אותם מהחיים הציבוריים. אתה יודע, אני חושבת שאחד הדברים שאולי משתמשים בהם הכי הרבה בתוך ההסתה הזאת, זה החבירה של מנסור עבאס אל הממשלה, כניסה של מפלגה ערבית אל תוך הקואליציה, ואני חושבת שזה גם היה בזמנך, תקן אותי אם אני לא טועה, גם החבירה לחברי כנסת ערבים, וגם בזמן של רבין זה היה. אתה יודע, אני מנסה להבין בעצם למה היה צריך לקרות כל מה שקרה, אתה יודע, אנחנו תמיד מסתכלים על העבר, למה היה צריך להגיע נתניהו, שנתן את ההכשר למנסור עבאס, כדי שזה יקרה, וזה לא הגיע דווקא מהמרכז שמאל של המפה. זאת אומרת, לולא אבו יאיר, כל הסיפור הזה לא היה קורה. זאת אומרת, מנסור עבאס לא היה מוצא את עצמו בכלל בתוך הממשלה. יכול להיות שלא ויכול להיות שכן. אני לא מצטער על זה, זה קרה ככה. עוד פעם, משום שזה חושף את המניעים וצורת המחשבה של נתניהו, זה חושף את השקריות החלולה שעוטפת את כל מעשיו. הרי בן אדם הזה מסוגל ללכת להסתפר, כמו שכולנו, בעיקר הגברים, צריכים לעשות כל כמה שבועות, מסתפר, וכשאתה מסתפר ואתה יוצא מהמספרה, ואתה רואה את כל השכונה בוכה, זועקת, הוא לא ראה דבר כזה בחיים שלו, והוא מספר את זה אחר כך, אחרי כמה שעות לאנשים שלו, ואתה חושב, איפה הבן אדם הזה חי? הרי זה אותו בן אדם שבזמנו זכר את החיילים הבריטים שעזבו את הארץ לפני שהוא נולד. והוא זכר שהוא נפגש איתי ועם אריק שרון באיזה נגמש בתעלה בזמן הצליחה, לא היה ולא נברא. הבן אדם חי בעולם משלו, ששם סימן שאלה מסוים על מצבו הרגשי, אני לא רוצה להגיד הנפשי, ועל כשירותו להוביל מדינה או להוביל אופוזיציה. זה דבר לא נורמלי, זה הזוי, הזוי. והאיש הזה ממשיך להיות הדמות הנערצת לחבורה. תראי, אני מכיר הרבה ליכודניקים, הרבה חברי מרכז ליכוד. הם לא פחות פטריוטים ממני או ממך, מכל אחד אחר. הקאט הקטנה הזאת, שנהייתה כמו ולא, אין להם שום שיקול דעת, אין שום דבר, הם רודפים אחרי הדבר הזה, יחד עם האינרציה של מה שהתרגלו, יש אנשים בני 18 שיכולים להצביע עם בחירות עוד שנה, הם לא זוכרים שום דבר אחר מלבד נתניהו. ושטיפת המוח שהייתה בציבור, וההסתה, ההסתה האינסופית, כל אי הסכמה היא בגידה ביניהם. זה עיוות חמור של השיח הציבורי, וייקח זמן כנראה עד שזה יתנקה. אבל מה שיכול להעיץ את זה, זה פעולה, נחושה, בשני הדברים המעשיים. חוק שקובע שנאשם בפלילים כבדים עם קלון, איננו יכול להקים ממשלה בישראל, וועדת חקירה לצולות, שני הדברים להבטיחו, לפי דעתי, שהעתיד שלנו מבחינה פוליטית יהיה יותר בהיר ונקי, ונתניהו לא יהיה חלק ממנו. זהו, השאלה היא האם בסוף, זה לא מדאיג אותך שמה שבעצם מחבר, חלק מהדברים שמחברים את הממשלה הזאת, בסוף זה כן או לא נתניהו. זאת אומרת, הימצאותו של נתניהו בסביבה מאפשרת לממשלה הזאת להתאחד ולהיות שם כי צריך את השינוי. ומצד שני, אתה יודע, גם מחזקת את ההסתה מכל אלו שאומרים, מתעלמים מהבחירה שלנו, מתעלמים מבחירה של מיליון וחצי מצביעים וכו'.
תראי, קודם כל אני אומר, רוב המצביעים הצביעו נגדו. אחרת הוא היה מרכיב את הממשלה, ולא בנט עם כל החבורה המורכבת והמגוונת הזאת מסביב. הדבר השני הוא מה שאומרים לנו בעצם, ברגע שנתניהו לא יהיה, אי אפשר, הממשלה הזאת לא תחזיק ממד, הוא הדבק שמחזיק את זה. לפי דעתי זה לא נכון. זה לא נכון. הסיכון מנתניהו שיכול חלילה במצב של איזשהו משבר לחזור, יותר גדול מאשר הסיכון של יציבות הממשלה, אם מעבירים את החוק והוא איננו. המציאות הממשית שלנו היום היא כזאת, שאם מסתכלים אחורה להיסטוריה, ניסיונות הפיכה שלטונית, שזה מה שנתניהו ניסה לעשות פה בשנתיים וחצי האחרונות, ניסיון הפיכה שלטונית שלא מטופל באופן נחרץ על ידי הדמוקרטיה, כדי לסכל אותו ולהוריד אותו מהשולחן, יש לו נטייה בהיסטוריה לחזור בצורה יותר ממוקדת, יותר חדה, ולפעמים להצליח. ולכן צריך מאוד מאוד להיזהר מהדבר הזה. דמוקרטיה זה דבר שעומד על שלוש רגליים, בגלל זה גם יש לו סיכוי מסוים ליציבות. אמת, אימון ואזרחים שמוכנים להיאבק על שתי הרגליים האחרות. מה שנתניהו היום ממוקד בו בכל השנים האחרון, זה להרוס את האמת. אין יותר ערך של אמת. האנשים האלה מדברים שטויות, אפשר לראות את זה בתחקיר שעשה און עזריאל, משום שאין יותר ערך של אמת. כל אחד מביא את העובדות שלו אל השולחן ושם אותם, יעני אלטרנטיב או פוסט-טרוס או אלטרנטיב סק. לצופים שלנו שלא יודעים, אין אמת, אין אימון. נתניהו השקיע מאמץ אדיר בלהרוס את אמון הציבור בבית המשפט, להרוס את אמון הציבור בכנסת, לסרס כל דבר שקם, להכין חוקי חירום שאפשר יהיה להפעיל אותם לצרכים פרטיים, כולל תחת החסות של המגפה. כל הדברים האלה נועדו לקעקע את האמון, ליצור מצב שאין אמון ואין אמת, וכשאזרחים יותר מדי, יש כאלה נלחמים, את נלחמת, וכמה עיתונאים נלחמים, ואורלי ברלב נלחמת, והמחאה נלחמה בלעדיהם, בלי אזרחים האלה שהיו מוכנים להשכב מתחת למכתזית, ולעמוד מול הפרסות של הסוסים, ולהשכב על הרצפה כשיש ברך של שוטר על הצוואר שלך. האנשים האלה הכריעו והצילו את מדינת ישראל, יחד עם המאות אלפים שעמדו על הגשרים ובצמתים. משום שבלי הדבר הזה, עם האומץ שגילו חלק מהרשתות המובילות, חלק מהעיתונים המובילים, אולי לא כולל את הארץ, היינו בבעיה קשה מאוד. ואת הדבר הזה אסור לשכוח אף פעם. כשרואים, מה קרה? אולי עידית סילמן, אולי לא דחפו אותה ממש, רק עם הכתף, לא עם שתי הידיים, ושוכחים ממי אנחנו מדברים, אנחנו מדברים בן אדם שעומד ומשקר את הכנסת, את עם ישראל, משקר את האמריקאים, משקר את הגרמנים, האיש משקר, זה הבירות, הנסיכות של מילחאוזן הוא צריך לקבל. זה איש שלא מסוגל, הוא לא מסוגל להתמודד עם המציאות כמו שהיא, והוא עסוק בגיבוי או גיבוש של איזה עולם, עולם משלו, יפה, נחמד, אבל לא... אז אני רוצה רגע לאתגר את השיח שלי ושלך. טוב. אתה יודע, אנחנו רואים את יאיר לפיד, אפשר להגיד איך קוראים לו האדריכל של הממשלה הזאת, ובסוף יאיר לפיד מגיע אל הממשלה. ויאיר לפיד בא עם הרבה מאוד הבטחות, ביניהם לא להשתמש בכספים קואליציוניים, ביניהם לא הוריד את החוק הנורווגי, ביניהם... לא לתת משרות למקורבים וכו וכו וכו. ולאט לאט אנחנו רואים שיאיר לפיד, איך נגיד, עובר על כל הבטחה שהוא הבטיח לציבור, הוא פשוט מדלג עליה. כשאני חושבת בעיניי, באמת אולי השיא או הטופ של כל מה שקרה בתקופה האחרונה, זה באמת היה המינוי של גיסתו ליושבת ראש קק"ל. שיש בזה טעם רע, בוא נודה על האמת. כי אתה לא עושים דברים כאלה, בטח לא אחרי תקופת נתניהו, בטח לא בתקופה הזאת, בטח לא כשהפרת כל כך הרבה הבטחות שלך בדרך. אני מציע גם למחנה שלנו ולכלל אזרחי המדינה, לצייד את עצמם במידה מסוימת של סבלנות וסובלנות. הממשלה הזאת לא מושלמת, אנשים לא מושלמים, לא חופים מטעויות ומשגיאות, ובהחלט למנות או לסייע למינוי קרובים לתפקידים מסוימים, זה טעות. השאלה תמיד, אנחנו הולכים לראות את כל התמונה, ממה נפטרנו? נפטרנו מבן אדם שלא התבייש להופיע עם חבורת שרים כמו מסדר שתקנים מסביבו, בסצנה כמו בסרט של אל קפונה, ביום של פתיחת משפטו, ולעשות שם התקפה בוטה על מערכת המשפט, להאשים את התביעה בתפירת תיקים. זה בן אדם שבזמנו
מצאו שמפכ"ל המשטרה התלונן שעוקבים אחרי החוקרים של ראש הממשלה. זה בן אדם שבזמן שמתנהלת כתב אישום והולכים למשפט, אז צריך להבטח את התובעת במשפטו, כמו שמאבטחים את התובעים במשפטם של ראשי ארגוני הפשע, ומאותן סיבות. זה בן אדם שבזמן שלטונו הלכו אנשים לברר פרטים מביכים על הקרובים של השופטים, כולה זה יעזור. כשאני ניצב בפני הדברים האלה, אני לא מתבלבל. האויב של הדמוקרטיה הישראלית והסיכון לנכדים שלי ולילד שלך, הוא נובע מהאנשים האלה שמנסים להביא אותנו לעולם מטורף ואחר. העובדה שאין לנו במקומם צוות של 20 וכמה מלאכים שלא יעשו אף שגיאה, היא לא מבילה אותי. בהחלט יכול להיות שסילמן רק נגעו בה ולא דחפו אותה ולא ימצאו את הצילום. בעיניי זה דבר פעוט מול העובדה שראש הרשות המבצעת במדינת ישראל עומד ומשקר את חברי סיעתו, ומשקר מדמיין עולמות שלא היו. זה הדברים החמורים. כאשר בן אדם כזה מסית כנגד כל מי שפועל נגדו, עלילות וזה, ורצים, אחרי סילמן רצים, אל תביני לא נכון, גם לא בדיוק. זה ברור, אבל השאלה אם אנחנו יכולים להקל ראש בהתנהגות לא ראויה, שנבחרי הציבור שלנו, בגלל שנבחר הציבור האחרון, בגלל שראש הממשלה האחרון, היה הואשם, מואשם, אתה יודע, בשחיתות, שנידונה בבית המשפט כרגע, וכמובן עשה מעשים שלא נעשים במדינה דמוקרטית. אני אומר, לא צריך לחסוך מהם ביקורת וכן הלאה, צריך את כל העניין לראות בפרופורציה. מה ש... נתניהו, והקאט הזאת של כוח כסף וכבוד, מנסה לעשות, ליצור דימוי בקרב הציבור, שיש איזו סימטריה. זה פה תפרו לראש הממשלה תיק, ורצים אחריו, וזה הכל איזו קונספירציה אדירה, ואלה שתפסו, זה המושחתים האמיתיים. הוא מינה את גיסתו לדירקטורית, וזה השחיתות הגדולה. פה אנחנו נדבר תכף על הצוללות, שם יש סכנה לשחיתויות שהן החמורות ביותר בתולדות המדינה, וקרו בתוך ליבת הדברים הכי רגישים של המדינה, וכל סביבתו של ראש הממשלה מעורבת, עם זה אנחנו כבר בסדר. כל מה שמטריד אותנו, אני אומר, אל תחסכי ביקורת, אל תעשו את זה, לא להשוות. הדבר שניצלנו ממנו, מכוח... לא, להשוות גם... לא. להשוות אנחנו לא משווים, אבל אם אנחנו שמים איזשהו רף מוסרי שאנחנו מציבים אותו בפני נבחרי הציבור שלנו, אז מן הראוי, שגם יאיר לפיד יעמוד נכון. בו, וגם נפתלי נכון, בנט וליברמן יעמוד. הנקודה היא שהתקשורת מעולם לא התעסקה עם דברים כאלה. אני לא ראיתי בתקשורת את המצב שלא הגיסה של יאיר לפיד, אלא כשהראיה של... ראש הממשלה, באמצעות עורך הדין הידוע כהן, תרתרה, גררה בזפת ונוצות את התביעה הכללית של מדינת ישראל עד היועץ המשפטי לממשלה, באוסף של עבירות בוטות, שחלקם כמו משפחה שהיא שור מועד, כבר קראו אותו הדבר לפני 20 שנה, אז קראו לזה המוביל, ועכשיו קוראים לזה באיזה שם אחר, וכבר אז נעלמו 700 מתנות ו-100 לא נמצאו, הכל דומה, ובכל זאת המדינה נגררת בזפת ונוצות, המדינה לא מסוגלת לקבל את הכסף בחזרה שלקחו באיזה שפים שהיו מזמינים לארוחות עם אורחים מחוץ לארץ שאין להם שום קשר למדינה, לא מסוגלים לעשות כלום. ביטלו, היועץ המשפטי לממשלה סגר 7 תיקים. היועץ המשפטי לממשלה לא נתן לחקור את נתניהו. אז הביא את השאלה אם הוא אשם או לא, נניח שהוא לא אשם בכלום. הוא האיש המרכזי, הוא זה שהתיר את לגרמנים, או שחרר אותם מהמחויבות, לא למכור צוללות מתקדמות למצרים, הוא לא מסביר את זה לאף אחד, לפחות הייתי שחושב, אני אומר אילו משה מזרחי היה בראש אגף החקירות, ואני לא זוכר מי היה אז יועץ משפטי לממשלה, משה מזרחי לפי דעתי הוא לא היה שואל רשות, הוא היה פשוט לא היה מבקש, פשוט היה מזמין אותו לחקירה, ומבקש את הרשות הפורמלית, מישהו צריך לדעת ממנו, לא חשוד ולא כלום. אז לא נתנו, קודם אמרו זה לא פלילי, אחר כך אמרו זה לא חשוד, אחר כך הוציאו מהתמונה, קודם יצא באיזה גניבה מיקי גנור, עכשיו הוציאו את שני, הוציאו את שמרון, בזה בודדו את נתניהו, ואני לא יודע להוכיח שזה קשור אחד לשני, בודדו את נתניהו כרגע. רק ועדת חקירה ממלכתית עומד, אז מול
הדברים הנוראים האלה שמאיימים על היסודות של החברה, מול הסירוס של הכנסת, מול הניסיון לגמד את בית המשפט העליון, מול העלילה שתופל ראש הרשות המבצעת על כל יתר המדינה, השופטים מושחתים, כולם מושחתים, מול הדבר הזה השתחררנו מזה, עמוס עוז המנוח היה אומר, הקומפרסור השתתק, פתאום השקט קשה לנו איתו. אז אנחנו חפשים, חייבים למצוא משהו, הרי לא יכול להיות איזה מושלמים. בטח תמנו שט הזממה עם מישהו להביא עוד 70 חדולים, ושם הוא מינה איזה גיסה. ופה, אני יודע, בנט לא לבש את הכיפה בצד הנכון. ימציאו לך כל מיני דברים, וינסו לשכנע את הציבור ששני הדברים לדומים. אז אני אומר, כל ביקורת מוצדקת, צריך להעלות אותה, צריך לדבר עליה, וכל הזמן להזכיר. וברוך שפטרנו מהסיכון להמשך ההרס של האימון, של האמת, ושל האזרחים שמוכנים להיאבק עליהם. אז מה הסיכוי באמת שראש ממשלה עם כתב, שהחוק הזה שאוסר על ראש ממשלה עם כתב אישום לרוץ, יעבור? והאם, אתה יודע, אין בו קצת טעם רע, מכיוון שיש לנו אחד שסירב בעצם לעזוב את הכיסא, כשמעל ראשו יש כתב אישום. קודם כל אני אומר לך בשקט, כי אתה יודע, קוראים לזה, אבל כולם קוראים לזה חוק נתניהו. החוק הזה יעבור עם ההנהגה של הממשלה, בנט, לפיד ושר, יהיו נחרצים להעביר אותו. אז הוא יעבור, יכול להיות שלא בלי מחלוקת, ולא, הוא יעבור. והחוק הזה ישנה את המציאות, והחוק הזה הוא לא אישי אליו, הוא קובע את המובן מאליו, זה פשוט בשום מקום אף אחד לא אלא לדעת, שיכול להיות ראש ממשלה, שכשהוא יהיה במצב הזה, הוא יחשוב שהוא בכלל יכול להיות ראש ממשלה. באוסטריה, שהיא מדינה בגודל שלנו, הקנצלר קורץ, מצאו אותו שהוא ניסה לשחד איזה אמצעי תקשורת, לתת לו איזה עטבות, בתמורה לנשמע מוכר, כיסוי אוהד. והוא, ברגע שזה התגלה, והוא צב מול העם האוסטרי, בלי לחכות לו לבתי משפט, ולא לזה, ולא מפחידים את העדים, ולא מגינים על הטובעים והשופטים, הוא פשוט קם והתפטר. כי יש מקומות שבהם, כשראש הממשלה משקר את הציבור, הוא נאלץ להתפטר. בהולנד זה קרה לו מזמן. אני זוכר את בלר בזמנו, זה חבר טוב שלי שאחרי המלחמה בעיראק, איזה מדען התאבד, והסתבר שהיה קשר בין אנשים במשרד ראש הממשלה לבין המדען הזה, בלר אמר שהוא לא ידע על זה כלום. אם היה מסתבר שהוא משקר והוא ידע על זה, כמו שנתניהו משקר לעתים מזומנות, הוא היה נאלץ להתפטר. זה רק אצלנו קיים המצב ההזוי הזה, שצריך לעשות חוק בשביל העניין הזה. בכל מקום אחר זה פשוט ברור. אתה יודע, אני מנסה, אני שומעת את מה שאתה אומר, אבל אתה אומר שאם בנט ויאיר וגדעון סער ו... איפה הילד שקד בסיפור הזה? זה נראה ש... תראי, אני לא שוחחתי עם אף אחד מהם הזה, ואני לא יודע איפה בסיפור. היא אגב לא חברת כנסת, היא לא יכולה להצביע. כן, היא שרה. ואני מניח שכשזה יבוא, היא לא תפתיר את דעתה, אם היא נגד זה, היא תגיד שהיא נגד זה. אני לא חושב שהיא בסוף תעשה איזה צעד שמפרק את הממשלה, כי ניסו להביא את המובן, אני תמיד נותן דוגמאות לאנשים, אנשים קשה להם. אתה באמת חושב שהילד שקד, כי הילד שקד הראתה, בוא נגיד, לא רק נאמנות לבנט, אלא גם נאמנות לנתניהו בשנים האחרונות. אני חושב שהילד, אני מתרשם, שהילד שקד היא בסוף בן אדם שרוצה לעשות את הדברים הנכונים. יש לה אמביציות פוליטיות, יש לה קשר, היא רוצה לעשות דברים נכונים. יש לה בכלל סיכוי להיות בליכוד? לא יודע מה, אני מנחש עתידות, אני בקושי מנחש מה שקרה מחר. אז אני לא יודע מה יקרה. היא לא נראה לי שהממשלה הזאת תתפרק אם בנט, לפיד ושר יהיו נחושים להעביר את החוק. כמו שלא נראה לי שהיא תתפרק אם הם יעבירו את ועדת חקירה הממלכתית. לא ועדת חקירה הממלכתית בגרסה מסורסת שדנה רק בשאלה של תהליכים וזה, ורק אחרי שהמשפט, המשפט ייקח שנים, ומהמשפט הוציאו את רוב האנשים הכבדים, כבר או ששחררו אותם או שלא נגעו בהם מראש, שהם במרכז העניינים, ולכן צריך ועדת חקירה מלא מלא. הנשיא בית משפט העליון, הנשיאה, או מי שיבחרו לעמוד בראשה, הם כבר יחליטו, אפשר לסמוך עליהם, שהם יחליטו דברים נכונים, והם לא, הם לא ישבשו עובדות, ולא, הם לא ישקרו כמו חלק מהכלבלבים והשופרים של נתניהו. אז אני כן סומך עליהם, אני לא חושב שהילד שקט פרק את הממשלה הזאת, כדי למנוע חוק מובן מאליו. אני רוצה להסביר למה הוא מובן מאליו. תחשבי על מצב הבא. הבנק גדול במדינה, מכנס את המקביל של הציבור, זה אסיפת בעלי המניות, הם הסוברן, לבחור את היושב ראש החדש.
אם הם יחליטו לבחור את היושב ראש הישן שעוזב את תפקידו משום שהוא מעל בכספי הבנק, נניח שהם יחליטו, אז לכאורה, מה זה הסוברן החליט? זה רצון העם, זה לא, מה זה רצון העם? זה רצון העם שהוא מעוות באיזושהי סיבה, ועל המקום נגיד הבנק המרכזי היה מתערב, ואם לא הוא, אז היה הולך לבגץ, ובגץ היה אומר פסוק. אין מצב שאספת בעלי המניות של הבנק, כי הבנק משרת גם את הציבור כולו, את הכל. הציבור לא יכול לקבל שירות מבן אדם שמועל בכל הנושאים שעליהם הוא התחייב, עליהם הוא נשבע, האיש הזה נשבע אמונים למדינת ישראל ולחוקיה. הוא עומד בבית המשפט ומאשים את כולם שחיברו לו, תפרו לו איזה תיק, ויש קבוצה קטנה של שוטים שמאמינים לו. אני רוצה לקחת אותך, אתה יודע, דיברנו על הילד שקד, אמרת אותה, אין לך מושג, אבל יש איש שאתה כן מכיר יותר טוב, לא אפשר להגדיר חוליה חלשה, אולי חוליה קצת מאוחזבת מעצמה ממה שקורה, קוראים לו בני גנץ, שר הביטחון. אתה יודע, אני מנסה להבין את ההתנהלות של בני גנץ. האם באמת הוא יכול בסופו של דבר לסיים עם נתניהו? או שבאמת הוא מאוחזב מעצמו? הוא מאוחזב מהסובבים אותו, הוא מאוחזב מזה שהוא היה אמור להיות ראש ממשלה, אבל הוא התעורר מאוחר מדי ולא עשה את המהלך של לפיד עשה. אני מנסה להבין את הבן אדם שמסתובב עם פרצוף לא מרוצה. תראה עוד פעם, אני מכיר את בני היטב, אני לא רוצה להיות פרשן נשמה שלו. ברור. אני אגיד רק את ההבחנות שלי בחוץ. בני גנץ הוא איש הגון, רציני, ישר וחותר לטוב, לא לטוב רק לעצמו, לטוב למדינה. אין לי שום ספק שהוא נכנס לפוליטיקה, והוא בהחלט לפי ההישגים שהוא עשה שם היו חסרי תקדים. אף אחד בפוליטיקה לפניו, לא אני ולא אף אחד אחר, לא השיג את מה שהוא השיג, את הכוח הזה, את הסחף האמוני הזה מאחוריו, ואין לי ספק שהוא מוחזם מזה שהוא לא ראש ממשלה. אבל גם בתוך הדברים האלה, היו רגעים שבהם אני מאוד לא אהבתי את מה שהוא עשה, אפילו ביקרתי אותו, אולי אפילו בצורה יותר מדי בוטה. כן. אבל בסופו של דבר, הוא כן פעל נכון, הוא כן זז הצידה, הוא לא הלך את המטר הנוסף של ליפול לחלוטין לתוך המלכודת שהכין לו נתניהו. נכון שעזרו לזה הרבה אנשים אחרים, בסופו של דבר הוא בממשלה הזאת, אני בטוח שיש לו, אם הוא מאוחזב ממשהו לפי דעתי, זה מהפער בין הפוליטיקה כפי שהוא חשב שהיא נראית, למשהו גילה במהלך הקמפיינים אל ארבע מערכות בחירות, קרו סביבו דברים חמורים, מכוערים, שלא הוא יזם אותם, אלא כל או חלק מהשחקנים האחרים, ואני חושב שהוא הופתע מהעומק, מהכיעור, מהנחישות להרוס בן אדם אחר כשהוא מגלה או צובר כוח פוליטי. אני חושב שזה האכזבה. ואני חושב שבני, אני אגיד לך כמו על שקד בביטחון יותר גבוה, אני לא חושב שבני גנץ יתפתה לפרק את הממשלה הזו וללכת עם ביבי. לגבי ביבי הוא לפי דעתי גיבש לעצמו עמדה, והוא לא ייסוג ממנה בגלל פיתויים או טובות ענה. אבל תסכימיתי שבעצם בני גנץ בסך הכל יכל להיות ראש ממשלה, אם הוא רק היה עושה את המהלך של חבירה והסתמכות, כן, על המשותפת או על הערבים, לפני שנתניהו הכשיר את זה. זאת אומרת, אני מנסה להבין מה היה הפחד של בני גנץ, כן להסתמך על המשותפת, וכן להכניס ערבים לתוך הקואליציה. הוא היה נראה הבן אדם הכי נכון למשימה, אבל הוא היה הבן אדם שאף היה לו קשה להגיד את המילה ערבים. יכול להיות, אבל הוא בן אדם שהיה חדש. וגם הם המליצו עליו אפילו, בלד המליצה עליו. הוא היה חדש בפוליטיקה, והוא פעל כפי שהוא הבין, וגם אנשים שקצת יותר מנוסים ממנו חלקם, חלקם גם נקיי דעת ניסו לייעץ לו טוב, מה שהם הציעו לו לעשות, והוא הקשיב, וזה נראה לו הגיוני, שלא אחרי 70 וכמה שנים, שהבעיה הזאת מונחת על השולחן, חמה רוטטת כל הזמן, דווקא בני גנץ שהגיע כרגע, הוא יהיה זה שעושה את הצעד הנוסף. אז הוא כנראה חשב שהוא לא צריך לעשות אותו אז. אבל אין שום ספק שנתניהו הכשיר את הדבר הזה, ויש פה ההיסטוריה מלאה אירוניות מהסוג הזה, הוא הכשיר את זה, ועכשיו משהו יגיד, מס אבס, מעבירים כסף, זה אמרתי לכם, התחקיר של און עזריאל להסתכל, ותראו שלא העבירו שום כסף, ולא לקחו כסף מאיתנו, כל הכספים זה תרומות, כל האנשים האלה חלקם שיתפו פעולה עם ישראל כבר קודם, חלקם עבדו קודם, ויש אנשים רעים, יש
אנשי חמאס רעים, יש הרבה אנשים רעים בעולם, שום מזימה לא נרקמה לנו, שום סיכון ממשי אין לנו מכל הדבר הזה. נתניהו בנה כל הזמן, הוא לאורך שנים, הולך על הנתיב הדקיק הזה, שעסקו בו הרבה תנועות אוטוקרטיות ופרוטו-פשיסטיות. הוא הולך על הנתיב הרך הזה, של כל הזמן להחזיק את האנשים בחרדות הראשוניות שלהם. ולכן את הזהות שלנו כישראלים, הוא לא מגדיר על בסיס הישגנו ב-75 או ב-120 שנה האחרונות, גם לא על בסיס המורשת העצומה שהעם היהודי העניק לציוויליזציה המערבית ולכל הדתות המונותאיסטיות, לא על, על מה שאנחנו, מה שאנחנו יכולים להיות, זה הכל בנוי אצלו על יצירת זהות וכיוון ודרך, דרך התיאור שלנו כאיזו קבוצה שיש לה המלאקים שמנסים להשמיד אותם מבחוץ, ובוגדים שמאיימים עליהם מבפנים, ואנחנו תמיד צריכים להיות בחרדות ובמצור. עכשיו אני אומר, יש פה בעיות בעין הרע, יש אויבים, צריך תמיד להיות עירני, להסתכל, להיות מוכן לפעול, אבל בין זה לבין החרדות האפוקוליפטיות, שאנחנו יכולים להיות, להישמד, אנחנו לא הולכים לשמד משום דבר. הדוגמה של נתניהו, בזמנו היו עוד כאלה שהיו נותנים אותם, אנחנו באירופה ב-38, אירופה, מה יהודי מפוקח היה צריך לעשות באירופה ב-38, לברוח. אז מה, רגע, מה בדיוק המסקנה? מה הוא רומז לנו? שיש אירועים שאם הם יתרחשו, אז אנחנו נצטרך להרוז את הפקלאות ולברוח בחזרה לצפון אפריקה או למזרח אירופה? לא, אנחנו פה, אנחנו יותר חזקים מכל צירוף של אויבים, אנחנו לא שולטים בהכל, יש לנו טעויות ויהיו לנו קשיים וזה יהיה עליות וירידות, אבל אין לנו סיבה לפחד. אין לנו סיבה לפחד, אין סיבה שממשלה תוביל את העם לתחושה של זהות, כיוון וסולידריות דרך הפחד, זה צריך להיות מדברים חיוביים, מזה שיש בחברה סולידריות שבנויה על זה שכל בן אדם נותנים לו הזדמנות, הילד באבו תלול, כמו הילד ברמת השרון, וכל בן אדם חייב באחריות, האזרחים הערבים בטובה, והאזרחים בחדרה. ובסוף הממשלה נותנת לאנשים את המסגרת. אני כל הזמן אומר, שאומרים לי, אבל כולם ימנים, מה כולם ימנים? תורידו את הכותרות ימין ושמאל, ותגידו לציבור, אנחנו רוצים לדעת מי איתנו ומי נגדנו, דבר אחד, הנה ארבעת העקרונות שלנו. כל מי שאיתנו, שילך איתנו. ביטחון לפני ומעל לכל שיקול אחר. שלמות העם קודמת לשלמות הארץ. מגילת העצמאות זה הבסיס הערכי של מדינת ישראל, והבסיס לחוקתה בעתיד, לא חוק הלאום, מגילת העצמאות. והישגי המדינה הם של האזרחים, הם לא של ביבי, הם לא של בנט, הם לא של יאיר לפיד או ליברמן, ולמרות שהם תורמים, כל אחד תורם במקומו. הם של אזרחי המדינה, האזרחים צריכים ליהנות ממנה. אם את לוקחת את הדבר הזה, מסתבר לך פתאום שהימין ושמאל משתנה, 80% מהמדינה, חוץ מהימין הקיצוני המשיחי ומהקאט של הביביסטים, מסכימה עם הדברים האלה. חלק מהימין אפילו לאורך תקופות מסוימים היה מנסה להתחזק, כאילו הוא באמת בעד הביטחון מעל הכל, למרות שבאמת הוא בעד ארץ ישראל קודמת לעם ישראל. אתה חושב שבני גנץ בסוף יפתח בוועדת חקירה בעניין הצוללות? זה לא בני גנץ צריך לפתוח, זה הממשלה צריכה לקבל החלטה על הקמת ועדת חקירה ממלכתית בראשות שופט עליון. והיא צריכה לקבל את ההחלטה, ובהחלטה, במחליטים, אנחנו קבוצת הקצינים שמתעסקת בזה, גם הגישה הצעה אפילו איך צריך לראות הניסוח של ההחלטה, כדי שהוא יכלול, לחקור את הכל. אנחנו לא יכולים לישון בשקט כאשר בתוך מערכת הביטחון יקרות דברים כמו שההתארגנות הזאת של כל הסביבה של נתניהו, של אנשים חיל הים, של כל מיני מעוניינים מבחוץ, כדי להשחית את המדינה. עכשיו, מי שרוצה לדעת מה קרה, באמת לא צריך לדעת החקירה. הרי טיסנקרופ לא מכרה רק לנו. היא מכרה צוללות ביוון, היא מכרה צוללות בפורטוגל, היא מכרה צוללות מזרח רחוק. תסתכלו על הפרשיות שם ותבינו שקרה פה אותו הדבר. אבל השאלה אם אנחנו מוכנים לקבל את זה שקרה אותה, אפילו במדינה כמו יוון, יש לי חבר יווני שאומר לי תמיד, יוון שוכנת על החוף הצפוני של הים התיכון, אבל היא מדינה אפריקאית. אז אם אפילו ביוון יש אדם שהיה יחד איתי, שר הביטחון, שיושב 20 שנה בצור, בגלל הצוללות. ואצלנו זה לא יהיה שר ביטחון. אז צריך לחקור את זה עד הסוף, כי אנחנו פשוט לא יכולים להרשות לעצמם את הסוג הזה של חשיתות, ואין לנו מה להסתיר. אין למדינת ישראל ממה לפחד, ואין מה להסתיר. אז אני רוצה, לפני חודשיים בערך, ערכנו כאן בדמוקרטיבי תוכנית מיוחדת בנושא פרשת הצוללות, התארח כאן בין היתר שר הביטחון לשעבר בוגי יעלון,
אני רוצה להשמיע לך סיפור שהוא סיפר, ותגיב על הדבר. העניין של חשדות, זה עלה סביב הצוללת השישית, עוד לא הייתי שר ביטחון אז. אבל ניתנה תשובה, אתם יודעים מה, זה גם לגיטימי להתווכח, האם 5 צוללות או 6 צוללות, אבל עלו כבר שאלות, שאלתי את אהוד ברק בחפיפה, למה הסכמת? הרי כל המערכת, הרמטכ"ל, אג"ת, חיל הים, כל עולה לי 5, וצוללת זה לא עניין של מה בכך. זה אמצעי הלחימה היקר ביותר, זה 500 מיליארד אירו, וזה עוד לפני מחזור חיים של צוללת. בין להחזיק 5 או 6, זה נטל כבד מאוד על תקציב הביטחון. וצריך את הכסף גם לדברים אחרים. מה הוא אמר לי, תשמע, היו לי הרבה דברים לריב עם נתניהו, החלטתי שעל זה אני לא אוהב איתו. זו הייתה התשובה. אז זה הצוללת השישית. אני לא זוכר את השיחה בדיוק, אני לא זוכר כל דבר שהיה בשיחת חפיפה, ואני לא רוצה חלילה להגיד שבוגי לא זוכר נכון. מה שאני זוכר הוא שבאמת היוזמה הגיעה מהמלל, מלשכת ראש הממשלה, לשקול את האפשרות של צוללת שישית, עם כל מיני הסברים, וגם הנחה שכרגיל מקבלים מגרמנים, ואני באמת, אחרי שהסתכלתי על הבעיה, השתכנעתי שזה דבר נכון. פשוט דבר נכון. עכשיו, זה נכון שבמטה הכלי בחילה מתנגדו, אבל לא צריך בעל מזה, זה לא דבר שלא היה. גם לכיפת ברזל במטה הכלי התנגדו. למזלטים התוקפים במטה הכלי התנגדו. אני אחד מהם העברתי כסגן רמטכ"ל ורמטכ"ל, ואת השני החזרתי לחיים כשר ביטחון אחרי שהרגו. נשמע שיש בעיה עם המטה הכלי. לא, לא, זה מחלוקות הן טבעיות, אבל בסופו של דבר אני, אגב, יכול להיות שפקד חיל הים, הרי מה שלא ידענו אז, לא אני ולא בוגי, זה ששחיתות הייתה כבר בצוללת השישית, שמתחת לפני השטח כבר היו החלפות מושחתות של, של הנציג של המספנה, וקשר עם תוכניות מה יהיה עוד בהמשך, מעבר לצוללת השישית זאת של כל החבורה שמתעסקת בזה, זה לא ידענו. אבל את עצם העובדה שצריך צוללת שישית לפני 3 שבועות, לא 3 חודשים, הייתה תוכנית, אני חושב בערוץ מתחרה, בערוץ 12, הייתה תוכנית שהביאו תת אלוף, שהיה שם גיא, משהו עם שם כזה רוסי, היה מפקד שט זולות, תת אלוף, והוא הסביר אין מה לדבר, השישית, אגב, היא עוד לא נכנסה לשירות, השישית הזאת שעליה מדברים, היא תנאי הכרחי לכך שנוכל לקיים את המשימות שלנו היום, לא מסוגלים לעשות בלי השישית. אז לכן, גם בשישית הייתה שחיתות, בשישית לא ידענו על זה כלום, השביעית, שמינית ותשיעית שרצו לרכוש, ואחר כך הספינות נגד צוללות, והביטול של המכרז הבינלאומי, שכבר היה בחוץ להספקת ספינות אבטחה, הכפלת הנפח שלהם והעברת העניין בכוח לטיסנקרופ, והמזימה להפריט את מספנת חיל הים, כדי לספק עבודה על התחזוקה של הזאת. אלה הדברים שהציפו בכוח את המשקל האמיתי, ולכן אני אומר, זה לא מקרה שלא אני ולא בוגי, לא הסרנו את תמיכתנו בוועדת חקירה לצוללות בחשש שמא נמצא לא אחראים. אנחנו התנהגנו שנינו באחריות, כל אחד בזמנו. את השחיתות צריך לחקור, וברור שאנחנו נעיד שם, ואם צאו נכון לחקור אותה, יחקרו אותנו על כל דבר שירצו. אני רק רוצה שיחקרו על כל דבר שצריך, גם את ראש הממשלה, גם את שמרון, גם את צ'ייני, ולא יעצרו את זה לעוד שנים בגלל המשפטים. המשפטים האלה, אחרי שהם התחילו לצאת לדרך, שזה בין כך של הדרג השני בשחיתות הזאת, המשפטים האלה ייקחו שנים, זה הזוי, אי אפשר, מדינת ישראל יכולה להשתוך לעצמה. אתה חושב שהוא ילך... לא לדעת בינתיים מה קרה. אתה חושב שהוא ילך בסוף לעסקת תיאום? מי? נתניהו? אני חושב שבמדינה מסודרת הוא כבר לא היה יכול ללכת, משום שבגלל הצורה הבוטה שבה הוא תקף את מערכת המשפט, והטיל בה את החשד שהכל תפור, בצורה שהוא גרם לזה שצריך להגן על התובעת ולטפל בה, בשופטים, במציאות הזאת של המרחק שהוא הלך, כל עסקת טיעון תראה כמו כניעה לסחיטה באיומים. הרי מה יהיה הלקח של כל מי שיהיה בעתיד בעמדת כוח? כשהוא נחשף עם שחיתות. זה לא מה שעשה אולמרט, שהוא עשה מעשים חמורים, הוא שילם עליהם, להרכין את הראש ולומר, זה בית משפט, אלא להפך, לתקוף את כולם, כי התקדים שיצוק נתניהו יהיה, שאם אתה מאיים מספיק, אם אתה מגיע למצב שיושב ראש הכנסת, בהנחייתך, מודיע במרץ,
2020 לבית המשפט העליון, שהוא לא הולך לבצע את פסיקת בית המשפט העליון, הוא לא הולך לכנס ישיבת כנסת כדי שהיא תחליט על מחליפו, בגלל ראש הממשלה, או כשראש הממשלה בישיבת ממשלה שנה יותר מאוחר, מעביר בהצבעה את בחירת אקוניס לשר משפטים, כשהיועץ המשפטי של הממשלה יושב על יד השולחן וצועק, זה לא חוקי, זה לא חוקי. אז כשאנחנו עוסקים בדבר כזה, עסקת טעון עכשיו היא בן אדם שהרחיק ללכת עד להרוס את הדמוקרטיה, היא כניעה של הדמוקרטיה לשחיטה באיומים, ועל זה כתב פעם ברק, באחד הספרים שלו, ואני מצטט מהזיכרון, זה יכול להיות פה ושם בדיוק. הוא אומר, דמוקרטיה חייבת להיות מסוגלת להתגונן בפעולה כנגד אלה שמנצלים ומשתמשים בחירויות שהיא מעניקה ובזכויות שהיא מעניקה, כדי להרוס אותה מהיסוד. את ההבחנה הזאת, מתי זה קורה, צריך להבחין. זה קרה עם נתניהו, זה בדיוק הסיפור של השנתיים וחצי האחרונים, ולכן ממשלה חפצת חיים של עם חפץ דמוקרטיה, לא מסוגלת לאשר, או זה לא ממשלה, יועץ משפטי. הצרה היא כמובן שבישראל יש ליועץ המשפטי הזה את כל הסמכויות. אז כאילו הוא עלול לעשות את זה. אני חושב שהוא לא יעיז. אני רוצה שתשים רגע את הכובע כמובן של שר הביטחון, שר הביטחון לשעבר, ותגיד לנו בעצם, האם אנחנו באמת צריכים להיות מודאגים מכך שארצות הברית במשטר של טראמפ פרשה מההסכם עם איראן, והאם בעצם אנחנו כנראה נצטרך לפעול בדרך שאיך נגדיר אותה, שכרגע ביידן לא יפעל, ואנחנו נצטרך להגן על עצמנו בדרכים אחרות. אני חושב שיש היה פה מחדל היסטורי, בתנאי מידה היסטורי של נתניהו, בטיפול שלו עוד באובמה בזמנו, ואני לא נספיק, אנחנו לא נוכל לחסות את כל זה פה, מחדל שמנע מישראל להיות מתואמת עם ארצות הברית עמוק, בין היתר לגבי מה קורה, מה זה פלן בי, אוקיי. כולם מבינים שבשנים הראשונות האיראנים לא עשו כלום, הלכו לפי הסכם, כי הם רוצים את הבנפיט שיש להם ממנו, אבל בשנים היותר מרוחות, אי אפשר לדעת. ויכול להיות שהם ינסו לפרוץ, ואמריקה לא תוכל לעשות כלום, כי תהיה משותקת, תהיה עסוקה בוונזואלה או באוקראינה או בים של דרום סין. ואז היחידה שיכולה לפעול זה ישראל, אבל בשביל זה צריך להתכונן מראש עם תוכניות, צריך להיות מוכנות תוכניות למקרה שההסכם הזה ייפול. נתניהו בבחירה שלו לקעקע את הנשיא בתוך הקונגרס, דבר הזוי לחלוטין, גם לא היה לו שום סיכוי להצליח מראש, חוץ מלעשות פרסומת קצת לנתניהו. החמיץ את ההזדמנות הזאת, להגיע עם המרצות בלי לתאום של ישראל, יהיו את הכלים שיאפשרו לה לפעול, ותהיה תוכנית פלן בי משותפת. בסופו של דבר, היציאה מההסכם, ההסכם היה רע, אבל היציאה מההסכם החמירה את התוצאה יותר, היא עשתה זה יותר גרוע מההסכם הרע. כי ההסכם הרע לפחות דחה את זה ב-12 שנה, והתוצאה נטו של היציאה מההסכם היא שהאיראנים יותר קרובים. על פי אולברייט והמכון שלו, שזה אחד המומחים הגדולים לנשק גרעיני, מרחק של חודש או משהו כזה, מחומר לפצצה אחת, מרחק של כמה חודשים לכמה פצצות. שוב פעם צריך להגיד, זה חומר לפצצה, זה עוד לא פצצה, אבל מה שקורה אבל זה גם נראה שגם העולם הערבי הסוני קצת מתגמש לכיוון איראן, כי זה נראה רגע, שהוא תכף אני אגיע לצד המדיני, אני אומר בצד האופרטיבי של המאבק, יש עדיין הרבה מה לעשות, וכל מה שצריך לעשות, הוא כולו חייב לקרות בתיאום עם ארצות הברית. אני לא רוצה להיכנס לשאלה איזה מין יכולת יש לנו. ברור שיש לנו יכולת לשלוח את חיל האוויר לאיראן, ולתקוף שם המטרות, ויהיה נזק מסוים. אבל לא זאת השאלה. הדבר שעמד לפני עשור ושעומד בראש כל הזמן הוא דוקטרינת בגין, כמו שקראנו לה. האם למדינת ישראל יש דרך לעשות פעולה כירורגית קצרה, כירורגית, לא מלחמה, פעולה כירורגית קצרה, שתוצאתה תהיה שהשחקן שמנסה להפך לגרעיניסט, סדאם חוסיין פעם אחת, אסד פעם שנייה, נאלץ בעצם לדחות את התוכנית בכמה שנים, ובאופן מעשי היא התבטלה. אני לא יודע להגיד בביטחון שיש תוכנית כזאת. ויכולת פעולה באיראן זה דבר אחר לגמרי. ורצון אמריקאי אין, אני גם לא בטוח שהאמריקאים הכינו תוכנית כזאת. אז אני אומר, אנחנו בבעיה, אבל שוב, הבעיה הזאת היא לא קיומית. ההפחדה שנתניהו נטע, כאילו מדינת ישראל
היא באיזה איום, מדינת ישראל לא בשום איום קיומי כרגע. ייקח עוד זמן, זה נכון שאי אפשר להשפיע, אחרי נקודה מסוימת, זה כבר לא תלוי בנו, אתה לא יכול להשפיע את ההשרה מ-60%, הם דיווחו רק עכשיו שיש להם 25 קילו גם 60. מ-60% ל-90% אפשר לעשות במקום כמו האולפן הזה, שקבעו באדמה באיזה מכרה נטוש או באיזה, בתוך שכונה בטהרן, ואת לא תעידי על זה אפילו. השלבים המוקדמים דרשו בהתחלה מפעלים קימיים עצומים בחוץ, ואחר כך מתקנים מוגנים עם תקרות של 10 מטר או של 90 מטר, בגודל של מגרשי כדורגל. האתרים האלה שצטריפוגו, זה נראה כמו כמה מגרשי כדורגל קבורים מתחת לאדמה. עכשיו הם מגיעים לשלב שאי אפשר לעקוב. אתה לא יודע. זה נכון שאולי הם לא גמרו את כל הסידורים עם הנשק. יש להם מדענים רציניים מאוד, למרות כל החיסולים שהיו. הם לא, אין פה משהו ש... אני פעם למדתי פיזיקה, אין היום דוקטור לפיזיקה גרעינית שלא יכול להגיע אל האינפורמציה העקרונית, ואיראן לא תיעצר שם. כמות הפרסומים המדעיים של האיראנים בפיזיקה הם מפחידה קצת. האיום העיקרי הוא לא שיזרקו איזה פצצה לפעמים, האיום העיקרי מהגעה של איראן למצב שהוא מדינת סף. זה שטורקיה לא תוכל לשבת מנגד, טורקיה תהפך, היא תרצה להפך לגרעינית, מצרים תגיד, רגע, מה, איראן וטורקיה גרעינית, אנחנו גם כן, סעודיה תהפך לגרעינית, ייפרץ המחסום הזה של ה, מה שנקרא משטר ה-non-proliferation, האי-הפצה, וכל דיקטטור סוג ג' במזרח הרחוק, או באפריקה מתחת לסהרה או בדרום אמריקה, ירצה להיות גם כן גרעיני. ואז נוצרת סכנה חדשה. זה עדיין לא שהם יזרקו, הם לא יעיזו לזרוק לישראל שום דבר, גם אילו היה להם מסיבות שהם מבינים אותם היטב. אבל הם כן יכולים להגיע מצב שבגלל שנשבר כל המשטר, בעוד 30 שנה מגיע מתקן גרעיני פשוט לאיזה ארגון טרור. שם מתחיל הסיכון, כי הם יכולים להיות שיקולים אחרים, יכולים לשלוח את זה לאיזה נמל בניו יורק, או ברוטרדם, או באשדוד. זה סוג, זה לא מחר, לא מחרתיים, וכמובן צריך להמשיך לעשות כל מה שאנחנו יכולים. התעמולה של נתניהו שקרית, כמו הסיפור במספרה. התעמולה שלו שאומרת, בנט הפקיר, לפיד הבטיח להם את זה, נתניהו הבטיח אותו דבר לא להפתיע. לא להפתיע זה לא נקרא שהם יודעים על כל פעולה שהמוסד עושה או אנחנו עושים. לא להפתיע זה נקרא שאנחנו מסבירים להם בשפה מפורשת את העניין, ומתאמים איתם את כמה שאפשר, בלי אף פעם להעביר להם את המקל. אנחנו לא הסתרנו אף פעם מהאמריקאים את זה שישראל שומרת לעצמה את הזכות לפעול על פי שיקולי הריבוניים. נתניהו משקר את הציבור כשהוא אומר שבנט מסגיר אותנו לגרעין, הוא משקר כי הוא מנסה לחפות על המחדל ההיסטורי הנורא שקרה בתקופת כהונתו, בטיפול בדבר שהיה כאילו הדגל העיקרי של הצדקת המשך כהונתו והסגידה לו. שאלה מהבית, מאחת הצופות שלנו בשם טל, האם אתה מצטער בדיעבד שישבת על הגדר כל כך הרבה זמן, למרות שרבים ביקשו ממך לחזור לפוליטיקה? תראי, היה לי, יש לי איזה חבר היסטוריון שאמר לי פעם, אהוד, לך יקראו לחזור כשיצופו גופות בירקון. אבל אל תתן, לא גופות של שבחים מיהודה ושומרון, ולא גופות של ערבים מיפו. שיצופו בירקון גופות של יהודים, שהרגו אותם יהודים פה בתל אביב. אמרתי לו, שלא יצופו גופות ושלא יקראו לי. ואז אני לא מחכה לזה למצב הזה שיקראו לי. אני, אין לי פיקפוקים או ספקות מה ההיסטוריה תגיד עליי, ואני לא כל כך חשוב לי מה אומרר עליי שופרי נתניהו, או אני יודע, מלכות הביבים שמדברות בשמו. וכל היתר צריך לעשות את הדברים הנכונים. אני, היה שלב הרי שנכנסתי, חשבתי שאני אעזור לגיבוש הגוש, ומצאתי עצמי מצב שאני צריך להצטרף כדי ליצור איזה משהו מלאכותי, רק כדי שלא יאבדו קולות חלילה ולא. אז אני חושב שאם ייווצר מצב שבאמת יצטרכו אותי, אז אני אבין את זה והציבור יבין, ואני לא, אני לא רואה אותו נוצר, ואני הייתי רוצה בגלל כל מה שאני חושב שיותר טוב שהוא לא ייווצר. אז אומרת, עדיף לך ליהנות מהנכדות. נכדים, וכן, יש ממה ליהנות, יש לי הרבה. יש, זה בדיוק. אהוד ברק, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תמיד תענוג לשבת ולדבר איתך, ומפה לפה דיברנו 50 דקות. אמרנו חצי שעה, אבל הזמן עובר שנה. 10 דקות מנוחה, זה היה לנו עוד בטירונות. אחרי 50 דקות הולכים, 10 דקות מנוחה. תודה רבה. תודה רבה.